אהלן, אני נעמה, אני עובדת סוציאלית פרטית ואני מנהלת היום יחד עם השותפה שלי שרון את מקום משלי, הבית לאתגרים במשפחה. אתם בטח שואלים את עצמכם עכשיו מה זה עובדת סוציאלית פרטית, אבל ברשותכם נשאיר את זה לסרטון אחר, כי היום אני רוצה דווקא לפנות לעובדים הסוציאליים כמוני. תראו, זה לא סוד, ולצערי אני נאלצת להגיד את זה לא מעט. עובדים סוציאליים עסוקים הרבה בחיפוש מקור פרנסה נוסף. כי איך אומרים, עם שליחות לא קונים במכולת? ועם כל הכבוד, העבודה שלנו היא הרבה יותר מרק עבודת קודש. אם אתם כמוני אוהבים את העבודה שלכם, עבודה מערכתית, אם אתם מחפשים לשלב בין עבודה בציבורי לעסק עצמאי, ואם אתם לא חוששים להדגיש את הערך שלכם, ומבינים שמגיע לכם תשלום ראוי על הידע שלכם, המקום שלכם איתנו. בקורס שלנו אנחנו מלמדות את כל התורה, מאלף ועד תף. איך מביאים לקוחות, איך מתמחרים שירות כזה, איך מוסיפים הכנסה יפה כל חודש, ואיך עבודה משמעותית, מקצועית וייחודית משנה חיים של משפחות. אמיתי אני אומרת לכם. ומה עוד אני יכולה לספר על הקורס? אנחנו נצלול יחד לעולם שלם של צורך גדול מאוד בעובדים סוציאליים בשוק הפרטי. עולם שלא הכרתם. נתעמק בעבודה הבירוקרטית ובמיצוי זכויות דרך הסיפורי מקרה שאנחנו ליווינו לאורך השנים. והדובדבן שבקצפת, אחרי הקורס אנחנו מצרפות אתכם לקהילה מקצועית עם מלא ידע, המון קשרים והרבה חיבורים. יש שם הרבה תמיכה והכוונה בתחילת הדרך כעצמאי, וזה משהו שהוא כל כך משמעותי כדי להרגיש שאתם לא לבד כשאתם עושים את הצעד המדהים הזה. אז זהו, אנחנו מתחילים מיד אחרי החגים. כל הפרטים בדף נחיתה מצורף בתגובה הראשונה. תשאירו לי את הפרטים שלכם ואני אחזור אליכם בהקדם. חג שמח.